אז שוב כולנו בסגר ו לא יודעים מתי זה הולך להיגמר, ועדיין אנחנו רוצים לראות טוב, בגלל שהזקן שלנו גדל ואין לנו אפשרות לבקר במספרה. אני הולך להראות לכם איך בעצם בתנאים ביתיים בסיסיים יחסית אפשר לסדר את הזקן שלנו בצורה כזאת שהוא יראה טוב ולא נתבייש לצאת החוצה. אז קודם כל אני הולך להראות לכם איזה כלים אני הולך להשתמש, ואז שלב אחר שלב אני אראה לכם איך אפשר לסדר את זה בבית. אז בשביל ההתחלה אני אשים את החלוק, אוקיי? סתם בשביל שיהיה לי נקי יותר ונוח יותר לעבוד. הכלים שאני הולך להשתמש בהם, ובגדול זה כל מה שאני צריך בשביל לסדר את הזקן שלי, זה קודם כל תער, ידית תער. אם אין לכם ידית תער, אתם יכולים להשתמש בג'ילט כזה או אחר, מסרק ומכונה. עכשיו, המכונה שלי זה טרימר, אוקיי? והיא מתאימה לעבודות מדויקות יותר, קטנות, איפה שאפשר, איפה שצריך להיכנס עם המכונה, אז היא יותר מתאימה לסידור זקן. אם אין לכם כזאת, אז אפשר להשתמש גם במכונה תספורת רגילה, פשוט תורידו אותה לאפס, הכי נמוך שיש, ואתם יכולים להשתמש בה. שימו לב שהאפס שלכם, כלומר, יש פה את השיניים האלה, הוא לא יותר מדי נמוך. זאת אומרת שהוא לא חותך, שלא יחתוך אתכם, כי האור פה הוא נורא רגיש, ולכן אם תיקחו מכונה גדולה והיא תהיה ממש על אפס, אז יכול להיות שפשוט תחתכו את עצמכם. אז אני הולך להראות לכם בגדול מה העקרונות הבסיסיים לסידור זקן. אז קודם כל יש לנו את האזור הזה, אוקיי? כל האזור הזה וכל האזור הזה. בגדול, בשביל שהזקן יראה טוב, מה שהכי חשוב הוא בעצם לסמן את הקווים כמה שיותר מדויק בשביל שהוא יראה טוב, והדברים והקווים האלה יהיו ישרים, כלומר סימטריים, אוקיי? אז הדבר הראשון שאני הולך לעשות עם המכונה, אני אוריד את כל החלק הזה שנמצא כאן. איך אני קובע את הקו? אני בעצם עומד ישר ואני מסתכל איפה יש את הקיפול הזה כאן, אוקיי? בגדול על הקיפול אני מסמן את הקו עם המכונה. דבר נוסף שאני רוצה להמליץ לכם, תעשו את זה אחרי מקלחת, יהיה לכם יותר קל לגלח. אני יכול לקחת מסרק ולסרק קצת את הזקן שלי בשביל לראות שאני אכן מסמן את הקו כמו שצריך, אוקיי? אוקיי, עכשיו סימנתי קו. השלב הבא הוא בעצם ברגע שיש לי קו, הרבה יותר קל לי לעבור לשלב הבא, זה בעצם להוריד עם המכונה את כל מה שיש כאן. אגב, אם סימנתי ככה, אז אני מוריד את המסה ככה, הפוך. אוקיי, אתם רואים, השלב הזה אני פחות או יותר סיימתי, רק אחרי זה אם יהיה לכם כוח גם תגלחו את זה, יהיה הרבה יותר, אתם תראו את ההבדל ממש ממש גדול. השלב הבא זה בעצם לקחת את השפם, לסרק אותו, ומה שאני צריך לעשות זה בעצם לקחת בכל מה אני צריך לסמן קו מעל הקו של השפה העליונה, אוקיי?
אז מה שאני צריך לעשות זה בעצם לסרק את זה, ואז עם המכונה, אוקיי? לסמן קווים מעל השפה. טוב, אז סימנתי, עכשיו כאן מגולח, השפם שלי נראה ישר, עם קו ישר מעל השפה, פחות או יותר, הזקן שלי כבר נראה הרבה יותר טוב. מה שאני צריך לעשות, זה לסמן את הקו בלחיים. עכשיו הרעיון הוא כזה, אם יש לכם תער, ואתם יודעים להשתמש, אז זה יחסית יהיה קל. אם אין לכם תאר אלא יש לכם מכונת גילוח, זאת אומרת ג'ילט כזו או אחרת, אז האמת היא שאף פעם לא התנסיתי לעשות עם ג'ילט או משהו כזה, אז אני לא יודע איך זה הולך לעבוד, אבל בגדול הרעיון הוא, תלוי איך אתם אוהבים את הקו הזה, אבל זה יכול להיות או קו ישר או קצת מעוגל. אני אוהב אותו קצת יותר מעוגל. בשביל שהוא יהיה יותר מעוגל אני פשוט צריך למתוח קצת את הלחי למעלה, אוקיי? ולסמן קו ישר כשהלחי, כשמתחתי את האור של הלחי. למה אני עושה את זה? כי ברגע שאני מסמן קו על אור מתוח, ברגע שאני אשחרר את זה, זה יהפוך להיות קצת מעוגל, אוקיי? אז כל מה שאני צריך לעשות זה בעצם למתוח ולסמן קו. אוקיי, אתם רואים שסימנתי קווים ופחות או יותר הזקן שלי נראה כרגע ישר. אתם גם רואים את הקווים שהם קצת מעוגלים, אוקיי? איך עושים את זה ישר? זה כבר עניין של מיומנות. אם אתם לא מסתדרים עם זה, פשוט תעבירו ויש עם הסכין גילוח, ובגדול בזה זה נגמר. לגבי הזקן עצמו, מה שאתם יכולים לעשות זה בעצם להבריש אותו, ואז עם המספריים, אם יש לכם כל השוונצים האלה שיש לכם בצדדים, פשוט לגזור אותם. בגדול הזקן שלי מוכן, אני גם אגלח פה למטה. דבר נוסף שאני רוצה להראות לכם זה בעצם החלקים האלה, אוקיי? החלקים האלה של הזקן. בגדול, זה וזה לא שווה. זאת אומרת, הם לא אותו דבר, אוקיי? לפעמים זה, הצד הזה, הצד ימין, נכנס קצת בפנים, וצד שמאל יותר מעוגל. אז מה שאפשר לעשות זה בעצם לקחת מסרק, לסרק את הזקן שלכם אחורה, בשני הצדדים, אוקיי? ואז לסמן קו עם המכונה. זהו בגדול, הזקן שלי מוכן, אני מסרק אותו קצת, אחרי זה אני אשים קצת אפטר שייב ושמן לזקן בשביל שהוא יראה יותר טוב. זהו, אהבתם את הסרטון? תשימו לי בבקשה עוקב ותלחצו על פעמון בשביל לקבל את כל את כל הסרטונים שלכם ישר לערוץ היוטיוב שלכם. זהו, מקווה שנהנתם, תשתפו את הסרטון, להתראה.